חכמנו אמרו שמתן תורה אל אנשים תחילה. כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. מה שייך לומר תחילה, לא תחילה? מתן תורה היה פעם אחת. מה זה תחילה? מה שייך לומר לנשים תחילה? שמעתי פעם פירוש מאוד מעניין. כתוב על מתן תורה שהיה פעמיים. אחת דיבר אלוקים, שתיים זה שמעתי. מה פירוש? הרי מתן תורה היה פעם אחת, לא פעמיים. אבל מסתבר שכן. רש"י כותב דבר מאוד מעניין. אומר, מתן תורה היה בשני מישורים. מישור אחד, שכולנו מכירים ויודעים, זה לאוזניים. האוזניים שומעות. כן? אז זה, אבל לפניו היה מתן תורה שהוא לא לאוזניים. ללב. כן, ממש. חיי עולם נטע בתוכנו. אלוקים נגע ב-DNA שלנו. בשורש ההוויה שלנו. אנחנו כולנו מכירים אותו, את הסיפור הזה מתינוק שנמצא במאי אמו, שבא מלאך ומלמד אותו את כל התורה כולה. איך הוא מלמד אותו? לאוזניים? ודאי שלא. הוא חוקק לו את זה בהוויה, בנשמה, נכון? זה מתן תורה, כזה עם ישראל עובר, כשהוא עומד על הר סיני, לפני שהוא לומד את הדף גמרא הזה ואת הדף גמרא ההוא. על זה נאמר לנשים תחילה. הם זכו למתן תורה שחקוק ב-DNA. וכשהן לומדות, הן לא צריכות ללמוד דף גמרא. הן צריכות לקרוא את התורה שבתוכן. ממש, את חיי העולם שנטע בתוכנו. מה שהן קוראות בספר, זה כדי לשים לב למה שחקוק בתוך הנשמה, בתוך ההוויה שלהם, שהן חוקקות בילדים שלהם. אצל גברים זה מתן תורה השני יותר משמעותי. אצל כולם יש את זה ואת זה. אבל אצל גברים יותר השני משמעותי. אצל נשים יותר הראשון משמעותי. זה לנשים תחילה. תהיו מודעות לזה. תשמחו בזה. תשתמשו בזה. זה נפלא. בהצלחה.